אני לא מבין יונות דואר, אני לא מבין יונות דואר. איך בדיוק היונה ידעה לאן להביא את הדואר? אני לא מבין יונות דואר, אני לא מבין יונות דואר. אי אפשר לחבר ליונה מכתב ואז תלחוש לה דיזינגוף 7. אני לא מבין יונות דואר, איך זה עובד? אוקיי, הבנתי איך זה עובד. מסתבר יונה יודעת רק לחזור לבית של עצמה. כלומר, אילפתי את היונה שלי לחזור לבית שלי מכל מקום. כאילו, אם אני צריך להביא מכתב לחבר, אני צריך את היונה שלו. אני צריך לפגוש אותו, לקחת את היונה, לכתוב את המכתב כשהיא אצלי בבית, ואז לשלוח אותה והיא תחזור אליו הביתה. עולה השאלה, למה? למה עירבנו יונה בכל הסיטואציה הזאת? למה פשוט למה לא החלפנו את המידע שיש לנו להחליף במעמד החלפת היונים? זה סתם בזבוז זמן.